אז אנחנו ממשיכים בפרק כ"ז. אז אנחנו הגענו פחות או יותר מכל וכל, כי זה נעשה על ידי צדיקים, זה חמש שורות מהסוף של עמוד למד א', של דף למד א' עמוד א'. אבל אנחנו נעשה טיפה חזרה, כי אחרת לא נבין את הסוף. אז מה דיברנו פה? אמרנו שיש שני מיני עצבות. יש עצבות שמדאגת עוונות. כן, זה היה לנו בפרק ו'. ושם אמרנו שאם בן אדם בכלל נמצא בעצבות, אז הוא לא יכול, הוא לא יכול לנצח. ולכן העצבות היא הכוח של הסטרחה. זה מה שהוא הכי אוהב. אם האדם יהיה עצוב, כבר ניצח. ואז הוא נותן לזה משלים וכולי. ולכן הוא אמר, לתאר ליבו מכל עצב מנות דאגה ממי לדעלמה, אפילו בני חיים זוני. אז מה צריך לעשות? לדעת שגם זו לטובה. זה היה אפשרות אחת. אחר כך הייתה אפשרות שנייה, אך העצבות ממי לדשמיה. ושם ההצעה הייתה לא לדעת שגם זו לטובה, אלא לדחות את זה. זאת אומרת, נגיד עכשיו זה לא הזמן, באמת צריך לדאוג ממי לדשמיה, באמת אדם כן צריך לדאוג, הוא לא יכול, אפילו שזה הצעת היצר, אפילו שזה הצעת היצר, אבל צריך לדאוג מזה, אלא שאני צריך להיות בעל הבית מתי אני דואג. אז הוא אומר, תקבע לעצמך זמן, שעה קטנה, קלה, מתי שזה לא יהיה. בדרך כלל אנשים עושים את זה בקריאת שמע למיטה, לא משנה. והסגרנו שבדור שלנו הרבה גמר בכלל לא לעשות את זה, או רק באמת לעתים רחוקות. וכל זה דאגה ממי לדשמיה. עכשיו, יש עוד סוג של עצבות. שאם העצבות היא מירורים רעים ותאוות רעות. שנופלות במחשבתו. מה הכוונה כאן? אמרנו שכמעט כל בני האדם, כל מי שמכונה בשם בינוני, יש לו איזה מין דברים שבאים מהיצר הרע שלו, שהוא לא מצליח להשתחרר מהם כל החיים שלו. כל הזמן הוא נרדף על ידי זה. כל הזמן. זה לא עוזב אותו. זה יכול להיות 70, 80, 90 שנה. זה לא... על פניו, כל הזמן הוא עסוק בזה. אז אומר כאן, זה תלוי מתי. אז הנה, אם נופלות לו שלא בשעת העבודה, אלא בשעת עסקו בעסקיו, בדרך ארץ, קאי גוונה, אז יש לו לשמוח בחלקו. למה הוא יכול לשמוח כאן במקום הזה? כי כאן הוא זוכה להשיח דעתו מן. ואז הוא מקיים את מצוות לא תטור. זה אפשרות אחת. שזה קורא לו שלא בשעת העבודה. איזה עבודה? על איזה עבודה מדבר? עבודת השם. אני לא מדבר על זה שבאמצע העבודה. זאת אומרת, זה לא קורה לו באמצע התפילה. בפרק כ"ח אנחנו נראה מה קורה כשזה קורה בתפילה. אבל כאן אנחנו עוסקים, עסקנו שבוע שעבר, מה קורה כשזה קורה? סתם, באמצע היום. יש לו תאוות, יש לו הרהורים רעים. אז מה הוא עושה עם זה? אז הוא מקיים את מצוות לא תטור. זה היה בעצם ה... פשוט לשמוע, פשוט יכול לקיים מצוות. כן. עכשיו נשאל את השאלה, נו, בסדר, אז למה שמחה? נו, לשמחה הזו, מה היא עושה? מסמר שאני יכול לקיים את ה... את העניין הזה שלא תטורו, יש הרבה מצוות. אז מה זה מיוחד? אז מה אמרנו? שכאן יש פה מה שנקרא בחסידות זיווג. יש פה זיווג בין שני דברים. זה נקרא שפלות ושמחה. אנחנו עוד מעט נראה עוד יותר עמוק מזה, אבל בהתחלה הכוונה כאן היא, איך הוא יכול להשיח דעתו מזה ולקיים מצוות לא תטורו?
אז הוא אומר כאן שהסיבה שקשה לו להניח לזה, שאדם שיש לו הרהורים רעים קשה לו לוותר, זה בגלל שהוא מחזיק את עצמו לצדיק. רוב האנשים מחזיקים את עצמם שבעצם הם צדיקים. מאוד מאוד קשה להם להודות שהם לא. אז אם אני צדיק, איך יכול להיות שיש לי כאלה ממחשבות? איך יכול להיות שיש לי כאלה מתאוות והרהורים? וכאן היצר כבר תפס אותי. זאת אומרת, ברגע שהוא סידר לי מצג שווא בראש שלי, דימוי עצמי, שאני צדיק, אז אני לא יכול להניח לדבר הזה. אני לא אניח לזה, אני לא אקיים לו את התורו. אני לא אסכים. מה אני אעשה? אתחיל להצטער. להיות עצוב. למה אני עצוב? כי אני לא צדיק. ואני צריך להתמודד עם ה... ואז קראנו את כל הסיפורים שבוע שעבר, שיש כל מיני דרכים להגיד את זה, אבל העיקר שצריך להגיד לאנשים, אמרנו שזה ההבדל בין ברסלב ולבין חב"ד, זה תהיה קצת במוחין דגדלות, ותבין שלא כל אחד זכה להיות צדיק בעולם הזה. והקדוש ברוך הוא לא יבוא אליך בטענות, ובכלל לנו שום טענות אליך. להפך, תכף נראה... מה? אבל אתה מדבר על צדיק אמיתי. אתה לא צדיק. אבל אני לא צדיק, אתה לא צדיק. לא צדיק של התניא ולא צדיק של ספרי המוסר. אפילו לא צדיק כזה. אם הוא למד חסידות, הוא יודע שהוא... נכון. אם הוא עד עכשיו קצת שם לב מה קרה בתניא עד עכשיו, אז הוא כבר יודע שכנראה צדיק אני לא. אתה מדבר לפני שהוא יודע. אבל אף על פי כן, למרות שהוא יודע שהוא לא, מה לעשות שהוא נופל? שהוא... קשה מאוד לברוח. מה, כן. זה כתוב, אבל אני מרגיש... כן, בדיוק, זה, מה זאת, זה כתוב בסבר, ואני מרגיש אחרות. אז הוא בא ואומר כאן, אל תיפול מזה. הוא באמת מחדד זה, הוא אומר, אני יודע שלמדת טוב את כל מה שאמרנו עד עכשיו, ואף על פי כן, יש מזה עצבות. כי אדם רוצה להיות צדיק, הוא רוצה להחזיק מעצמו צדיק, הוא לא מצליח. אז זה מאוד מעציב אותו. ואז הוא לא מקיים ולא תטור. הוא לא... הוא אומר, מה פתאום שאני אקיים תטור? לא תטור, הוא הרי... אני אמור להיות צדיק. זה בעיה אחרת. אז מה הוא חושב? אז אנחנו נראה שאם זה בשעת העבודה, ברכב חט נראה את זה, אז הוא חושב שזה הגיע ממישהו אחר. אז הוא אומר, בטח, זה לא אני, זה מישהו אחר. אני דיברתי עם מישהו אחר, אני, זה מישהו אחר. מישהו שמקושר אליו. והוא צריך שאני אעזור לו. מעלה את זה. אני אעלה אותו. אז הוא אומר, אל תהיה שויטה. בפרק אחרת הוא אומר, אל תהיה שויטה, זה לא נכון. והראיה הכי גדולה, שזה קורה לך גם באמצע התפילה. אם זה היה קורה לך רק לא, רק כמו עכשיו, עוד היה איזה אב האמין הכלשהו. אבל כיוון שזה קורה לך בזמן התפילה, סימן שזה מגיע ממך. ולא, כמו שכתוב, אצל באמת שיש צדיקים אמיתיים, שבאמת מעלים כל מיני דברים שבאים להם בזמנים מסוימים ומעלים את זה. אבל הדבר הזה הוא מאוד מאוד... אמרנו שבוע שבוע שזה זה בסופו של דבר כאן התמצית של תפיסת האדם של התניא. שלאדם יש נטייה מאוד מאוד חזקה להגיד על עצמו שהוא צדיק. מאוד קשה לו לצאת מזה. כל אחד משוכנע שהוא צדיק. האדם רואה נגעי עצמו? כן, הוא לא יכול לראות. כל נגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. אני חשבתי שזה רק אני שחשבתי. לא. כולם חושבים כמוך, כולם גם. וכולם טועים. אבל יש לזה יסוד. או, מה היסוד? כתוב בתהילים, כצדיק אני, מה אתה עושה? כן, נכון. אז איך אפשר להגיד את זה? שזה לפני התחנון, וזה אחרי התחנון. אה, בסדר. אז תכף אנחנו נראה איך אפשר להגיד את זה. בכל זאת, גם בבינוני יש איזו בחינה של צדיק. אתה צודק, זה הסוף של הפסוק הזה, כי צדיק אני. שמע השם, משהו כי צדיק אני. בכל אופן, תכף נראה את זה. שזה ברור שגם בבינו יש איזה בחינה של צדיק, והיא מתגלית פה, תכף נראה. באמת, באמת זה ככה. עכשיו צריך להגיד זה קצת יותר עמוק. אני חושב שאמרנו את זה שבוע שבוע, אני אגיד את זה עכשיו יותר. זה נקרא שפלות. זה כמעט לא מוזכר, אבל זה, כאן זה מה שקוראים לזה שפלות.
שפלות זה לדעת מי אני באמת. שפלות זה לא להיות שפל, זה לא להיות נבח. שפל זה לא מישהו שהוא כל היום מסתובב עם פרצוף תשעה באב. הפוך. ככל שאדם הוא יותר שפל, הוא יותר שמח. למה הוא יותר שמח? הוא לוקח את עצמו פחות ברצינות. קודם כל, הוא יודע שאין מה לצפות מעצמו. אז מה? אז למה שזה הוא יהיה שמח? בגלל שהוא יודע שכל מה שהוא בכל זאת עושה זה מתנה מהשם. הוא רואה כמה השם נותן לו לעשות למרות כמה שהוא נמוך. וזה שמחה גדולה מאוד. זאת אומרת, ברגע שאני מוריד ציפיות של להיות צדיק, זה מאוד משחרר, ובעיקר ועיקר זה מאפשר לתת הודעה להשם על מה שכן יש לי. ויש לי הרבה מאוד. יש לי המון דברים. אבל אני לא יכול להרגיש את השמחה הזאת של כמה השם נותן עד שאני לא מוריד מעצמי את המצג שווא הזה שאני צדיק. כי אם אני צדיק, אז באמת מה, צדיק לא לומד? כל מה שלמדתי בחיים, נו זה ברור, כן? למה זה ברור שאני יודע את כל זה? כי אני צדיק. אבל אם פתאום מבין אני מסתכל באמת על ההיסטוריה שלי, איפה באמת הראש שלי מסתובב, איפה באמת אני נמצא, אז אני מבין שזה ממש מתנה מהשמיים כל מה שיש לי. וכמה אני שמח בכל הזדמנות שיש לי לעבוד את השם. עוד פעם, כי אם אני צדיק, אז בסדר, זה מובן מאליו שככה הדברים. אבל אם אני לא צדיק, ראי מה זה, למה זה הדבר דומה? זה נקרא ציפור מדברת. זה, אני ממש הדוגמה של ציפור מדברת בהיכל המלך. לקחתי ציפור, שאין לי, זה לא קשור, זה סתם איזה בעל חי טיפש. ולימדו אותו לדבר. זה מה שאני. עכשיו, זה קשה בהתחלה, אבל בכל שהשפלות היא יותר אמיתית, גם השמחה יותר גדלה. גם השמחה בעבודת השם גדלה יותר. זאת אומרת, אם אני לא מרגיש שמחה, זה כלל, עכשיו אני אומר ממש כלל, אם אדם מסתובב, אפילו עם קצת פרצוף תשעה באב, פרצוף שבעה עשר תמוז, פרצוף תענית אסתר, לא יודע. אפילו קצת, הוא לא שמח במה שהוא עושה, זה סימן שיש לו גאווה, שהוא מרגיש או שהוא צדיק, או שהוא איזה מישהו מוצלח מאוד מאוד מאוד. זה יכול להיות במילה דשמה ובמילה דאלמה, זה אותו הדבר, אותה בעיה שאני מאוד מאוד מחזיק מעצמי. כן, אני מחזיק מעצמי מאוד. מה אני אעשה שאני אשניהם? אז יש לך גם את זה וגם את זה. אז השמחה שלך צריכה להיות עוד יותר גדול, לכן אתה כנראה כל הזמן שמח. כי אתה הכי מודע לזה שאתה לא גליק גדול, לא במילד שמיה, ובטח לא גם במילד אלמה. אז יש לך המון שמחה במה שאתה עושה. וזה באמת, זה הסיבה שתינוק הוא כל כך שמח כל הזמן. בגלל שהוא לא מחזיק מעצמו ככה או ככה, הוא פשוט שמח שהוא עושה. הבן אדם שלא מחזיק מעצמו, הוא מאוד שמח בכל המעשים שלו. כל הזמן. זה ממש זכות גדולה שאני יכול לעשות את זה ואת זה ואת זה, וממש מרגיש את זה. עכשיו זה יותר מזה. עכשיו אני אגיד שזה באמת זיווג. זאת אומרת, נשאלת כאן השאלה, האם אני צריך להרגיש איזשהו צער בדבר הזה? למה השם עשית? אני כן רוצה להיות צדיק, למה עשית אותי כזה? האם זה בסדר להרגיש שזה לא מה שחיפשתי? באמת השם הייתי רוצה להיות אחרת. אז אומר כן, כי אם אתה לא תרגיש ככה, אתה לא תרגיש גם שפל. זאת אומרת, אם אתה סתם משלים עם זה, זה גם טוב, אבל זה לא שפלות. שפלות אמיתית זה שאני משלים עם זה על רגע שבאמת הייתי רוצה משהו אחר. וזה הוא כבר אמר לנו שלא להתייאש מזה שאולי יהיה משהו אחר. זה אמר לנו פרק תדבב. או שתדבר בי נשמע צדיק, או שהשם יהפוך אותי. אני כן רוצה משהו אחר. אלא מה? שכרגע אין לי. אז מה זה השפלות הזאת? השפלות הזאת זה תחושת הריקנות אצלי. תחושה של חסר אצלי. אני מאוד רוצה שיהיה יותר. זה נקרא שאני עושה חותם שוקע. ככה קוראים זה בחסידות. שאני בעצם כאילו חופר בתוך עצמי חותם שוקע. כאילו עכשיו יש חותם, יש שני סוגים של חותמות. יש חותם שהוא בולט, ויש חותם שהוא הפוך, שהוא שוקע. אז אני מייצר בעצמי חותם שוקע. ככל שיש אצלי יותר חותם שוקע, ככה הקדוש ברוך הוא מגלה חותם בולט מצידו. וזה נקרא הרחמנות שלו עליי. אז מה שהיה כתוב בפרק תדבב, שאולי השם ירחם עליו, ויהיה לו עיבור נשמה, או שיהיה לו, השם יהפוך אותו,
זה תוצאה של השפלות שלו, שכאן הוא מלמד איך עושים אותה. שיותר ויותר אני מרגיש, אני מבין, שבאמת אני לא מה שחשבתי שאני. וזה צר לי על זה, באמת צר לי. אבל זה נכון גם בכל דבר, תכף נראה. גם אנחנו היום במצב הכללי שלנו בארץ ישראל, זה, רואים שזה בדיוק העבודה שהשם רוצה מאיתנו. לא להתהלך בכוחי ועוצם ידי. הפוך. כוחי ועוצם ידי, זו תחושה של הצדיק. לצדיק זה טוב. לבינוני ולרשע זה לא טוב. כי אין לזה שום כיסוי, זה סתם. אז אם אני כל הזמן צריך, מה הוא אומר כאן? שאני לא יכול לצאת מזה. אי אפשר לצאת מזה. אי אפשר. זה, צריך כל ימיו. כל ימיו הוא יתמודד עם, עם הקלקול הזה שבפנים. יש לנו, בוא נגיד, תופעות, אומנם צדיק, כמובן, אבל גם שאני אומר בזה משהו לגבי העניין, זה הסיפור של מעשה של רבי מתיה בן חרש, שבעצם סוג של נמאס לו מזה, והוא הורג את היצר, הוא הורג את האפשרות של היצר להתעמר בו בצורה שהיא סופית. אז זה עוד מעט נגיע לזה. תזכיר לי את הסיפור שלו. בסדר, כשנגיע לגיהנום, יזכיר פה את הגיהנום, תזכיר לי את הסיפור הזה. כי זה ממש קשור פה לעניין. איך הוא טיפל ביצע, כאילו, שאצלנו זה לא שייך בכלל. זה לא יעזור, כי זאת לא הבעיה שלנו. העיניים הן לא הבעיה שלנו, זה לא הבעיה. זה גבות העיניים, אבל זה משהו אחר לגמרי. זה כל העניין, שבדורות שלנו הבעיה היא נפשית. בכל אופן, אז היינו באמצע להגיד שהוא לא יכול לשלחה כל ימיו. וכל החיים שלו הוא צריך להתמודד עם זה. אז אפשר להסתכל על זה כאילו איזה מצב טרגי. אפשר לבוא ולהגיד, כמו שיגיד עכשיו, שזאת העבודה שהשם רוצה ממני. למה הוא רוצה את העבודה הזאת? בגלל שהשם רוצה להתגלות במציאות. ואני עושה לו את הכלי. זאת אומרת, השפלות שלי, כמו שאמרנו, זה חותם שוקע שמאפשר לקדוש ברוך הוא להופיע. הוא לא יכול להופיע אחרת. מה זאת אומרת? זה כמו שיש את הסיפור הזה לבעל שם טוב, שהוא הלך לאיזה יהודי אחד, והתארח אצלו עם כל החבריה שלו. אחד אני מאוד מאוד, והיו שם שבוע שלם ואכלו את כל מה שכבר לא היה. עד שהוא לא הייתה ברירה, הוא צעק להשם, אני כבר לא יכול. ואז השם התחיל לתת לו. אז מה הבעיה פה? גאווה. גם פה זה הייתה בעיה של גאווה. מאוד מוזר. אחד שהוא גם ככה אני, אבל עדיין יש לו גאווה. למה יש לו גאווה? כי הוא לא רוצה לפנות אל השם ולבקש ממנו. מצד אחד זה כאילו יש בזה דבר חיובי. למה זה חיובי? כי תסתדר. למה אני צריך להטריח את הקדוש ברוך הוא בכל דבר? אבל זה בדיוק מה שהבעל שם טוב ניסה ללמד, היה סיפור אחר עליו, שהוא הגיע פעם לאיזה עיירה, לאיזה חתונה, והיה שם איזה תמיד חכם מאוד גדול שהיה יושב בבית המדרש כל הימים, ואז הוא בא אליו, הוא נכנס לבית המדרש והתחיל לדבר איתו. הוא שאל אותו, מה שלומך? והוא התעצבן עליו. אז הוא אומר לו, למה אתה מפריע לי ללמוד? אז הבעל שם טוב אמר לו, בגלל שאני רק רציתי לדעת איך אתה מרגיש. וזה. אז הוא אומר, מה זה משנה איך אני מרגיש? אז אמר הבעל שם טוב, רציתי שתגיד, ברוך השם. שתברך את השם. או שתגיד, אפילו עוד יותר מזה, לא רק ברוך השם, אולי גם אני צריך עוד משהו, אולי יש משהו שאני צריך מהשם. אז הוא אמר לו, למה אתה מונע מהקדוש ברוך הוא את פרנסתו? כך הוא קרא לזה הבעל שם טוב. שמה זה הפרנסה שלו? הפרנסה של הקדוש ברוך הוא, מה מפרנס אותו? זה הצרכים שלנו. זאת אומרת, אתה לא מוכן להודות לפני השם מה שאתה צריך, אז הקדוש ברוך הוא אין לו את הפרנסה שלו. מה זה הפרנסה שלו? הפרנסה שלו, הוא יושב תהילות ישראל. כל פעם שמעלילים אותו זה פרנסה בשבילו, זה גם טוב. אבל עוד יותר מזה, הוא רוצה לתת. ואתה מונע ממנו את הפרנסה שלו שהוא יפרנס אותך. אתה רוצה כאילו לעשות הכל בכוחות עצמך. כוחי ועוצם ידי.
אפילו שזה בא מהמקום הכי טוב, אפילו שזה בא ממקום שאני לא רוצה להתראה, אני מסתדר, לא צריך. אבל הקדוש ברוך הוא, לא, כשזה בא אליי, אני לא בראתי אותך בשביל שאתה תגיד אתה מסתדר. אני בראתי אותך בשביל שאתה תאפשר, אתה תהיה כלי שדרכו אני מתגלה במציאות. אז איך אני יודע מה צריך לגלות? איך אתה תעשה לי כלי? על ידי זה שתגיד שאת זה ואת זה אתה צריך. אז השם רוצה שיגידו את זה. זאת אומרת, זה מה שאמרנו, שלא להרגיש שזה שאני, טוב, אני, לא, אני בינוני אולי, או רשע אולי. לא, תגיד, אני רוצה להיות צדיק. תגיד את זה. לשון מתעבל לתפילתם. כן, כן, כן. למה הם היו עקרים שהם צריכים? כי הקדוש ברוך הוא מתעבל לתהילות ישראל. יושב תהילות. יושב ומחכה. כן, כן, כן. זה היה בשנת תף עין בית. כן, תבוא עליו ברכה. ככה דרשו את השנה הזאת, תבוא עליו ברכה, זה היה השנה שהבעל שם טוב התמנה ל... לא, זה היה השנה שהיה בן 14, זה היה. בכל אופן... גם קשור כוחי ורוצה נגיד. כן, כן, אז מה זה, אפילו... זה כוכבה שאמר, לא שסד... כן, כן, אל תפריע. רק אל תפריע. אנחנו נסתדר. עכשיו, זה... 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 זה הדין הסיפור הזה, אבל זה, לעניות דעתי, זה בדיוק המצב שנמצאים פה בארץ עכשיו. אין מוצא. אין מוצא. גם כל אלה של כוחי ועוצם ידי, הם כבר מודים שאין מוצא. הם אומרים את זה כל הזמן. אי אפשר לנצח. הם הראשונים שאומרו את זה. מי לא אומר את זה? אלה שבוטחים בהשם. אבל מי שלא בוטח בהשם, אז הוא מודה שאין מוצא. אני חושב שהנרטיב הזה של שזה שמישהו חושב כוחי ועוצם ידי זה overrated. אין באמת בארץ. עכשיו אין יותר. לא, גם לפני. לפני זה הם היו פתוחים בעצמם לגמרי. לא, לא. הם היו כל כך זכוכי דעת שהם התחילו לפרק, שהם במשך 25 שנים מפרקים את הצבא. זה מה שהם עושים. מפרקים אותו. את הטנקים ימכרו לאוקראינה, את המטוסים לירדן, את זה, את פה, זה לא צריך. אנחנו נסתדר. זה היה, בוא נגיד ככה, רק אני חושב, כך, אולי אני אבד זכות, שגם לפני, זה היה מיעוט שבמיעוט שבמיעוט, יותר בתחום הטכנולוגי, שעבדו את האלילים האלו, של הסייבר, etc. כל השאר, כל מי שראה אויב בעין, אי פעם, יודע שזה הכל עניין שזה יהיה ונשמע. גם אז, גם לפני. בסדר. לצערנו, הם לא ראו אויב בעין כבר הרבה שנים. מ-73 הם לא באמת ראו אויב בעין. הם לא ראו מצב של תבוסה בעיניים שלהם. ואני חושב שהם כבר, כל אלה הם בני 70 ומעלה. הם מזמן כבר לא במערכת. אז להם עוד היה איזשהו קונטרה לזה. אבל אחרי זה, אבל עוד פעם, הרבה אנשים, המון אנשים, עכשיו מיואשים. מי לא מיואש? מי שאומר שממילא גם מקודם זה לא הייתי אני, זה היה השם. אז הוא שהוציא אותי משם, יוציא אותי גם מזה. אבל מי שאף פעם לא בטח בהשם ממילא, הוא חושב שזה הכל הוא עושה, אז עכשיו הוא באמת כבר מיואש. והוא מיואש גם כי הוא לא רואה לזה סוף, וגם כי... אתה יודע, מה חסר עוד? שני פרטים. שאז כולם ירימו ידיים. אחד זה שאיראן תשיג פצצה גרעינית, והשני שהאנטישמית, קמלה הריס הזאת תיבחר. ואז זה הסוף. זהו. עכשיו, מי שבטח בהשם, מה זה משנה? זה לא משנה כלום. אבל לפי עיניים... עיני בשר, מה שהם חושבים, הם עבודים. עכשיו, זה טוב, זה לא רע. למה זה טוב? כי לא נגלו ממצרים עד שהגיעו לקריאת ים סוף. זאת אומרת, רק כשכולם התייאשו... גם במגילה. אז, כן, זה לא, משום מה זה לא עובד אחרת. אני לא יודע למה זה לא עובד אחרת. למה? כי השם רוצה להופיע. אומר, איך אני אופיע אם אתה לא קורא לי? כשתופיע, עכשיו זה דרך, זה מוטיב שחוזר בכל העולם, זה לא רק אצלנו. יודעים את זה, שרק כשבסוף תקרא
כן? זה ככה היה אצל יונה. כן? גם המלאכים שם הבינו. שאם לא תקרא לו עכשיו, אז מתי תקרא לו? כאילו, די, הגיעו מים ונפש, טבענו באבן מצולה, כאילו, אין מה לעשות יותר. אז האדם צריך כל היום להסתובב ככה. אדם שהוא באמת מאמין, זה מה שהפרק הזה אומר, אתה תהיה כל היום בשמחה גם. ככל שאתה יותר תקרא אל השם, אני צריך אותך בשביל זה. הזכרתי את זה פעם, שבזוהר כתוב שרבי אבי סבא, שהיה יושב בשבת לאכול, אז הוא היה אומר, אטריפנו ישם לחם חוקי. לחם חוקי. לפני שהוא היה אוכל. היה כל הסעודה ארוחה לפניו, ואז הוא היה מתפלל שהשם ייתן לו ארוחה. אבל הכל לפניך. לא משנה. אם אני רוצה שיהיה שמחה באכילה הזאת, אני צריך להרגיש שום דבר לא בטוח. אין פה שום דבר בטוח. השם נותן לי את זה. יכול לטפל. הכל יכול לי, כן. השולחן יכול ליפול, אני יודע מה יהיה. ייכנס הכלב ויאכל את הכל. יונה היה אנטי סושי הראשון. אנטי סושי. במקום שהוא יאכל את הדג, הדג אכל את הכל. אנטי סושי. אז אומר, זה עבודה. זה לא סתם, הוא לא מספר לנו רק איזה מין היצע. הוא אומר, זה עבודה. ואז הוא אומר, וזה, אני רוצה לחזור על זה עוד פעם היום, קצת, ובכל דחייה ודחייה שמתחר ממחשבתו, זה בערך שמונה שורות מלמעלה ולמד דלת, התקף יסית רחה לטעתה, אז קודם כל, כשאני דוחה את המחשבה הזאת, איזה מחשבה, שאני צדיק. צדיק, עוד פעם, זה לא אומר שאני צדיק כי אני יודע את כל התורה כולה, אלא כי אני שולט ביצר שלי, וזה לא משנה במה. זה יכול להיות בכל תחום, זה לא רק במי לדשמיה, כמו שהוא אמר כאן. זה יכול להיות עוד דברים. אז אם אני מצליח לדחות אותו, ואומר, לא, זה לא אני. אני לא צדיק, אני לא כזה מוצלח. אז התקף יסית רעך לטאטה. זה הסית רעך. מה זה סית רעך? שאני עצמאי. סית רעך, ההגדרה שלה בחסידות, הצד האחר, זה אומר שאני בעל הבית על החיים שלי. אז לדחות את הדבר הזה, זה עדין, אמרתי, כי האדם לא צריך להיות נבח. אין הכוונה כאן שיהיה נבח. זה לא ככה, זה לא שאני איזה מסכן שצריך כל זמן שיתנו לי טובות. ממש לא. אבל אני ביני לבין עצמי יודע שזה לא ממני הכל. כל מה שיש לי זה מי, ומדי פעם, למרות שעל פניו בדרך כלל שפלות לא משתפים את הזולת, אבל מדי פעם בשביל לחנך ילדים אפשר. מדי פעם. לא יחשבו ככה כל הזמן, כי ילד צריך לחשוב שאב שלו הוא משהו. אבל כן, מדי פעם צריך להסביר לו שכל מה שאתה רואה שיש לי פה משהו, זה בעצם אין לי כלום, זה הכל הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שפעמיים שלוש בחיים שלי, שאבא שלי אמר לי את המשפט הזה, זה השיחות שאני הכי זוכר איתו. כל האחרות אני לא זוכר מה הוא אמר. וזה אני זוכר, זה יקה בי מצד אחד, כאילו מה, אבא שלי הגיבור והנורא, הוא לא כזה גיבור ונורא, זה לא זה. מצד שני, זה נשאר חקוק. לטובה, אני חושב שלא לטובה. אני חושב טעם בנאום שלו אחרי. כן, זה רק אז זה קרה לו. כן. הוא אמר שהוא... כן? הוא שזה פעם ראשונה שהוא אומר את זה. הוא אמר גם שכאילו לא היה עוזר לו שום דבר. נכון. אז זה דבר ראשון, התקף יסית רחה למטה, לטאטה. ועכשיו יש חידוש גדול, והתערות הדלטאטה, התערות הדלילה. כשיש התערות של כפיית הסית רחה למטה, זה קורה גם למעלה. ואז התקף יסית רחה דלילה. מה זה סית רחה דלילה? איפה יש סית רחה למעלה? איך יכול להיות כזה מדבר? המגביה עצמה כנשר, לקיים מה שכתוב, מתגביה כנשר וכו' וכו', משאר מתך נאום השם. מה זה? איך יכול להיות כזה דבר? באופן פילי, סית רחה לאילה, זה מצוות עשה. נורא והיום. מה זה סית רחה למעלה? שהשם עושה מצוות עשה. זה כתוב. למה? כי הקדוש ברוך הוא הפך אותנו לשותפים אצלו. אז כבר במחשבה שלו, שהוא ממעט את עצמו, יש איזה סית רחה, הוא נותן מקום לסית רחה.
אז כאן הוא בא ואומר שאם אדם מקיים לא תטורו, לא תטורו זה מצוות לא תעשה. זה לא מצוות עשה. מה זה מצוות עשה? מצוות עשה זה שאני מגלה את הקדוש ברוך הוא בעולם. הוא הפך אותי לשליח שלו לגלות אותו בעולם. על ידי מה? על ידי שאני אעשה. אבל הזוהר אומר, שזה בהקדמת הזוהר נמצא, דף ד', ושם הוא אומר ש י' ק' אם שמי שווה שסה, וו' ק' אם זכרי שווה רמח. אז מה יותר גבוה, י' ק' או ו' ק'? י' ק'. אז מצוות לא תעשה הם יותר גבוהות ממצוות, לא, ממצוות עשה. במה זה מתבטא? שמצוות לא תעשה, אני לא שותף. אני לא שותף. למה לא שותף? כי לא אומרים לי לעשות שום דבר. אי אפשר להגיד שהקדוש הוא התגלה בגלל שאני עשיתי משהו. אני לא שותף. זה עשית רעך למעלה. ככה קופים אותו. שעוברים ממצב של עשה למצב של לא תעשה. הלא תעשה הוא יותר גבוה מעשה. כי כשאני לא יכול לעשות משהו בלא תעשה, ובכל זאת הקדוש הוא מתגלה, אז הוא לא יתגלה דרכי. אני לא עשיתי כלום. כן, אבל זה לא עשה. אני לא יכול להגיד שעשיתי משהו. פשוט לא עשיתי. אדם רוצה לתת לעצמו כל הכבוד על התפיחה על השכם, שהוא יתגבר. בסדר. אבל לא בגלל זה הקדוש הוא הופיע. כי זה... לא עשית כלום. לא עברת עבירה, זה הכל. מה אתם כותב את זה? בשייכות באמונה. כן, כן. אומר, אנחנו נגיד, אתה פספס כעצמה. זה לא זה, אז משם עד שמוכלים לו. לא, לא הרוויח את המצווה, לא קיבל את האור. כן, כן. אבל אם עשה עבירה, יצא רושם, שצריך לנקות אחר כך את הרושם הזה. זה יותר גבוה. אז מה שבדרך אומרים זה שאם הוא עשה מצוות, אם הוא חטא ולא, וביטל מצוות עשה, אז לא זה משם עד שמוכלים לו. איך עושים את זה? לא יודע אם יצא לכם פעם, אבל נגיד, אז מה זה אומר? פספסתי קריאת שמע, אז מה אני אעשה? אז עכשיו אני יושב פה עד למחרת בבוקר, ואז... אז בדרך כלל דיברו על מצוות עשה, דיברו על תלמוד תורה. אז אומר, אז לא זז מסמת שמוכלים לו. הכוונה שהוא עכשיו ירבה בתלמוד תורה עד שימחלו לו. איך הוא ידע שימחלו לו? כנראה שיגרו בו, יגידו, צריך לסגור פה את האורות, צא מפה. מה זה? הוא יודע. זאת התשובה, שלא יזוז משם עד שימחלו לו. אז איך הוא ידע אם הם חלו לו? מי יפים אותו כבר, די, לך הבאת כבר, עשית מספיק. לא, הוא רואה את זה במציאות. השמש בא, מישהו בא. הוא רואה את זה, הוא רואה את זה בפועל. רואים את זה בפועל. כשאדם פספס מצוות עשה, והוא רוצה שנחפר על זה, אז שם על המקום, לא צריך לעשות מזה עניין. אבל לא תעשה, תולין, זה תולין לו עד יום הכיפורים, עד המיטה, כל מצד לא תעשה לפי העניין שלה. זה עומד ותלין. טוב. אז זה עשית רעך למעלה. עשית רעך למעלה זה שאני גם שותף. אז לכפות את עשית רעך למעלה זה על ידי לא תטורו. עכשיו אני לא שותף יותר. באמת, הפוך, אבל אני לא שותף, אני הפוך משותף. בכל זאת צריך לבוא ולהגיד, וזה מה שמישהו הזכיר פה מקודם, שיש פה איזה בחינה של צדיק בתוך הבינוני. זה הצדיק שבבינוני. הצדיק שבבינוני זה מישהו שבאמת לא מחזיק מעצמו. שאם הבינוני גם לא מחזיק מעצמו, וכל הזמן נמצא במלחמה הזאת שלא להחזיק מעצמו, להיות בשפלות, שכל הזמן הוא דוחה את היצר הרע הזה של לחשוב שהוא משהו, זה הצדיק שבו. ולכן זה גורם שמחה. בסדר. ולכן, אל ייפול, אני מדלג טיפה, כן, אבל זה עוד שורה. ולכן אל ייפול לב האדם עליו, ולא ידע לבבו, לא ירא לבבו מאוד, גם אם יהיה כן כל ימה במלחמה זו, כי אולי לכך נברא, וזאת עבודתו להקפיה לסתרה אחת תמיד. ועל זה אמר איוב ברת הרשעים, ראינו את זה כבר בפרק א', כאן הוא מסביר חידוש, סליחה, לא שיהיו רשעים באמת, חס וחלילה, שיגיע אליהם כמעשה הרשעים במחשבתם וירורם לבד, והם יהיו נלחמים תמיד להשיח דעתם מהם מהירורים והמחשבות הרעות האלה, כדי להקף אלי סתרא אחרא, ולא יוכלו לבטלה מכל וכל, כי זה נעשה על ידי צדיקים.
יופי. בסדר? אז מה שאמרנו שבראת הרשעים, אפשר לפרש את זה גם, שזה לא בריאה ממש, זה לא מישהו שהוא באמת רשע, אין לו שום אפשרות, אלא יש לו את המחשבות ואת המחשבות של הרשעים, אבל לא את הדיבור ולא את המעשה של הרשע. זה הוא לא עושה. אז זה חידוש כזה שרשע יכול להיות מישהו שהוא רק במחשבה ובהרהור לבד. עכשיו, שני מיני נחת רוח לפניו יתברך למעלה. אז באמת, יש את הצדיק ויש את הבינוני, וזה שני סוגים של נחת רוח. עכשיו שימו לב, זה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, זה לא נחת רוח לאדם. זה תכף נבנה על זה משהו. אחד, מביטול הסתרה אחת לגמרי, ויתהפך ממריר ולמתקה, מחשוך על הנהור על ידי הצדיקים. כן? כל הביטוי הזה, זה בא מההקדמה של הזוהר, ששם אחרי שרשב"י נפטר, אז רבי חייא רצה לראות אותו, עושה עליית נשמה, ואומרים לו שלתוך ההיכל הזה של רשב"י, זאת אומרת, זה ההיכל של פנימיות התורה, לא יכול להיכנס אלא מישהו שיהפך מריר ולמתקה, ועזרה, חשוך על הנהורה, כאן זה כתוב הפוך. עכשיו כתוב, שהפך חשוך על הנהורה ותמין מרירו למתקה. מה ההבדל בין שניהם? יש הרבה מה לדון בזה, אבל אנחנו פשוט לא נגמור אם נתחיל. אז נשאיר את זה ככה, שזה נקרא צדיקים, מי שיכול להיות במחיצתו של רשב"י. רשב"י לא סובל שמישהו נמצא במצב של חושך. אם אתה לא יודע להפוך את החושך לאור, אם אתה לא יודע להפוך את המר למתוק, אל תבוא אליי. זה צדיק. אבל רוב האנשים לא כאלה. רוב האנשים הם כן חיים במרירו, והם כן חיים בחשוכה. אז לא יכולים להיכנס להיכל הזה. מתכוון לא צדיק זה גם בינוני? לא, מתכוון... עוד לא הבנתי. לפי הבינוני. כן. גם הוא לא יכול. כן, לא יכול. בינוני לא יכול להיכנס שם. גם הבינוני? כן, לא יכול להיכנס. זאת אומרת, צריך להיות בדרגה מעל. כן, עוד יותר. אז מה נעשה? הרי אנחנו רוצים עוד פנימיות התורה, רוצים להיות אצל רשב"י. אז עכשיו הוא מסביר את זה קצת אחרת. אבל ככה זה כתוב שם, כן? שמה זה... איפה זה שם? בזוהר? מה? בזוהר. בזוהר זה משמע, שאם אתה לא יודע להפוך, לעשות התהפכה, שזו הדרגה הכי גבוהה, אז מילא אתה לא יכול להיות עם רשב"י. עכשיו הוא יסביר לנו שדווקא התהפכה זה לא הדרגה הכי גבוהה. שהתקפיה זה יותר גדול. אז התקפיה זה יותר גדול. כן. זה חידוש גדול על הזוהר. לא רק שהוא יקבל, הוא עוד יותר ישמח בו. עוד יותר ישמח. כן. וזה... זה ההפך ממה שרשב"י כותב. לא. זה... בזוהר לא כתוב משהו על מי שעורר. רק כתוב שמי יכול להיכנס. רק מי ש... רק מי שעשה את זה. אולי זה המינימום. אולי התקפיה זה יותר. לא כתוב. כל החידוש של הבעל שם טוב זה שאני אוהב את היהודים הפשוטים עוד יותר. זאת אומרת, אני בא ואומר שמי שעושה התקפיה, אני אוהב אותו עוד יותר מזה שעשה התהפכה. עכשיו זה רק להסביר את זה. אבל זה החידוש פה. אז עכשיו אני מנוחה. כן. זאת אומרת, שהאדרבה. אמרת בשמחה. כן. זהו, בדיוק. כתוב לך רשב"י שהוא רב שמח. אז מי שמח? זה דווקא מי שיש לו שפלות. מי שאין לו שפלות, איך הוא יהיה שמח? ממה הוא יהיה שמח? השם נתן לו הכל, ממה הוא יהיה שמח? הוא גם לא עושה ייחוד, ממה הוא יהיה שפל? מי היה שפל? דוד. דוד יודע להיות שפל. אבל בן אדם, דוד הוא הקטן, כן? כן? יש כתוב בגמרא, בחולין, דף סמך, ששם מסופר כל הסיפור של המיעוט הירח. אז הקדוש ברוך הוא מנסה כל הזמן לנחם אותה. אז אחד הנחמות זה שהקטן יקראו לכל גדולי ישראל. כן, אז מי היה קטן? יעקב הוא הקטן, כן. יעקב הקטן. מי עוד קטן? אז אומר שמואל הקטן. מי עוד קטן? דוד הקטן. כן, כשבא שמואל למשוך אותו, אז דוד היה קטן. אז זה מעלה גדולה להיות קטן. המעלה הזאת, הצדיק הוא לא קטן. הוא גדול. אז רשב"י אוהב צדיקים, זה לא שלא אוהב צדיקים, הוא אוהב אותם, אבל הוא עוד יותר אוהב את זה שיודע לעשות התקפיה. אז בואו נראה. זה עבודה אחת. והשנית, כדי התקפיה, עשית רחה בעודה בתוקפה ובבורתה, ומגביה עצמה כנשר. עכשיו, נחזור למה שאמרנו, שאותו אחד שהוא צריך לעבוד על לא תטור, מסכן הצדיק, אין לו לא תטור. אין לו מצוות לא תעשה.
למה אין לו מצוות לא תעשה? כי הוא לא נלחם ביצר שלו בכלל, כי אני לא יצר. מתי עושים לא תעשה? כשצריך להילחם ביצר. אבל אם אתה לא צריך להילחם ביצר שלך, אז מה, איך אפשר לדבר על לא תעשה? על עשה אפשר לדבר. כי יצר, מה היצר רוצה? קודם כל הוא רוצה שתעשה עבירות. איי, לא זה, לפחות אל תעשה מצוות. כן? אבל אין לו לא זה ולא זה, מה מסכן? אז כל העשה שהוא עושה, זה מי? זה הוא. אז טוב, אז הצדיק הוא מספיק חכם לבוא ולהגיד, זה לא אני. אז לפחות הוא לא חוטא בגאווה. אבל אין לו לא תעשה, מה הוא יעשה? אין לו איך להגיע, לא, אין לו איך להגיע לשם, ליודקי. רק הבינוני והרשע יש להם איך להגיע ליודקי, כי הם צריכים את הלא תעשה. מה עושה הצדיק? הצדיק כן מגלה כל הזמן את הקדוש ברוך הוא, כל הזמן. אבל זה מה שהוא אמר מקודם, אנחנו דילגנו על זה מקודם, הוא אמר ש... כדי יתקף יסית רעך לטאטה, דיסטלק יקר הדקות שברך לאילה, על כולה, יתיר משבך אחרה. מה זה יתיר משבך אחרה? יותר מכל שבח אחר. כל פעם שמשבחים את השם, למה משבחים את השם? כדי לגלות, כמו שאומרים שמישהו, אתה היחיד שיכול לעזור לי. אז הוא, טוב, אז אני אוציא את כוחות העזרה שלי. אז משבחים אותו כדי להוציא ממנו משהו. זה כל העניין של ההלל אצלנו. כל מה שאנחנו מהללים את השם, כל מה שקודם אומרים את שבחו של השם לפני שמבקשים ממנו, הוא מוסבר שזה כמו אצל בן אדם, אני רוצה לגלות את התכונות האלה. אז אני משבח אותו. אז זה הצדיק עושה כל הזמן, כי זה היצר טוב שלו, זה יש לו. אבל השבח הכי גדול של הקדוש ברוך הוא זה דווקא הרשעים שנמנעו מלעשות עבירה. זה שבח יותר גדול מזה. כי למה? כי הצדיק הוא זה שאני משבח את השם, אני מושך אותו למטה. אבל כשאני עושה מצוות לא תעשה, אני לא מושך אותו בכלל. זה הוא עצמו, זה לא קשור אליי בכלל. כי אני לא פעלתי שום דבר, אני רק נמנעתי. אז משהו מתגלה בזכות הלא תעשה, זה הכל העבודה שלו. זה מה שאמרנו, שזה היודקי, זה הנסתרות להשם אלוקינו, זה שלא לגמרי, זה לא הנגלות לנו לבנינו. זה לא כמו שאני משבח אותו בצורה נגלית, או אני עושה מצוות עשה בצורה נגלית. שזה לזכותי, כי בסופו של דבר זה לזכותי. כי אני עשיתי את העשה. אז אמרת, הצדיק הוא מספיק חכם לבוא ולהגיד שגם מה שיש לי כוח לעשות מצוות עשה, זה לא אני, זה השם עשה. אבל בסופו של דבר הוא עשה. מי שעושה לא תעשה, זה שבח יותר גדול להשם, כי זה הוא עושה. לא אני עושה, אני לא עושה כלום. זה הוו-קי. וזה היו-קי כשאני לא עושה, כן? אז זה יותר גדול, אז אומר אותו הדבר גם כאן. כדי יתקף יעשית רעך בעודה ותוקפה גבורתה, מקביעה עצמה כנשר, ומשם מורידה השם בהתערות אל דלתת על ידי הבינונים, זה לאין ארוך יותר. זה היתקפי הזה יותר, זה מתאמים יותר מאשר, זה הנחת רוח יותר לקדוש ברוך הוא, אפילו מאשר ההתהפכה של הצדיק. ההתהפכה, מה זה ההתהפכה? להפכה, חשוכה לנהורה. הוא הופך את החושך לאור, והוא מגלה את השם. אבל שאני עושה התקפיה, אפילו שלא גיליתי את השם, באמת לא גיליתי אותו. אני לא עשיתי כלום. זה יותר מאשר ההתהפכה של הצדיק. איך הוא אומר כאן? וזהו שאמר הכתוב, ועשה לי מתמים כאשר אהבתי. כן, למה אמר יצחק מתמים? מתמים לשון רבים. מה זאת אומרת? כשם מדובר ואוכל מכל, כן, בכל מכל כל. שלושה טעמו את העולם הבא בעולם הזה. אברהם שנאמר והשם ברך את אברהם בכל. יצחק שנאמר ואוכל מכל. ויעקב שאמר יש לי כל. לכן אנחנו אומרים בכל מכל כל, כן, נברך אותנו. כן, לכן אנחנו בברכת המזון חותמים עם הדבר הזה, שאנחנו רוצים לזכות ללמוד המשיח ולחיי העולם הבא, בכל מכל כל. אז שם הוא, מה הוא אומר? יש שם מתמים, יש שם שני סוגים של מתמים, השם אוכל שם בעולם הבא. יש מתמים שזה, מה שאמרנו, התהפכה, ויש מתמים שזה על ידי התקפיה. שני מיני נחת רוח, והוא המאמר השכינה לבניה כללות ישראל כתברש בתיקונים. ושם כתוב שבכלל זה השכינה אמרה את זה. וכמו שבמתמים גשמיים דרך משל לשני מיני מעדנים, אחד ממאכלים ערבים ומתוקים, והשם מדברים חריפים וחמוצים.
רק שהם מטובלים ומתוקנים היטב עד שנעשו מעדנים להשיב הנפש. וכידוע שכשבן אדם הוא צעיר, אז הוא רוצה ערב ומתוק. וככל שהוא מתבגר, הוא רוצה חמוץ וחריף. פשוט זה... הוא נהיה יותר מתוחכם. אז זה ברור שהחמוץ והחריף זה הבוגר יותר, זה היותר משמעותי. זה, כשאתה בוגר ואתה רוצה מתם, זה יותר, יותר תופס. כן? זה הטעם שלך כשאתה יותר מבוגר. וזה שאמר הכתוב, כל פועל השם למענהו וגם רשע ליום רע. מה הפירוש באמת? כי כל פועל השם למענהו וגם רשע ליום רע, הכוונה, גם הרשעים יש להם מקום להיות בגיהנום. זה טוב. יום רע זה הגיהנום. ככה מסבירה הגמרא. מה זה אומר? שהשם צריך להראות שהוא עושה... לכן צריך את כל הסרטונים האלה לראות מה עושים לרשעים, שצריך לראות איך השם נותן להם גיהנום. צריך את זה, כי אחרת אנשים לא ידעו. אז צריך לפרסם את זה. זה נקרא גם רשע ליום רע. היום רע שלו זה הגיהנום שלו, שצריך לראות את זה. אבל כאן הוא משנה את המובן לגמרי. מה פירוש? פירוש חדש לגמרי, אין כזה פירוש בגמרא. שישוב מרישו ויעשה הרע שלו יום ואור. כן? וגם רשע ליום רעה, שהרשע יהפוך את הרעה שלו ליום ואור למעלה, ואיך זה? כדי יתקף והסתרח והסתלק עיקר הדקות של הבריח ולאלה. זה לא התהפכה, זה לא, הוא לא יכול לעשות התהפכה אמיתית, כי אין לו את הכוחות לזה. מה הוא עושה? כשהוא שב מרישו ועושה את הרע שלו יום, איך הוא עושה את זה? על ידי התקפיה. הוא לא יכול לעשות את זה על ידי התקפיה, כי הוא לא מסוגן, כי יש לו רעה אמיתית. אז הוא לא יכול להפוך את זה, אלא רק שהוא נמנע מלעשות את זה. ואז יש למעלה, התארות, יש שם אותו דבר, נקפע שם למעלה, וזה האור, אור שיוצא לו מזה. אז כאן הוא קצת, כאילו מחזיר אותנו חזרה לזוהר, שזה התהפכה חשוכה לנאורה. זה גם סוג של התהפכה. אבל באמת זה לא התהפכה, זה פשוט שהוא נמנע מלעשות את הרע. כי הוא אומר, אתה לא תצליח להפוך את זה, אתה לא תצליח לקחת את הכוח הזה, שהיום הוא דוחף אותך לעשות רע, ותתחיל לעשות עם זה טוב. זה לא תצליח לעשות. אבל מה שכן תצליח לעשות, שכל רמך תשתלט על זה, זה עוד יותר טוב מאשר ההתהפכה האמיתי של הצדיק. עכשיו, אז אמר מתיה בן חרש, על הסיפור שלו. אז הזכרנו פה את הגיהנום. ככה מופיע בגמרא, שזה גיהנום, הגיהנום שלו, שיש לזה שימוש. אבל מה זה הגיהנום? זה קשור גם כן לסיפור הזה של יצחק. אז כתוב בחסד לאברהם, זה לא רק אצלו, יש איזו מסורת ארוכה שהאוויר שסביב האדם קולט את המעשים ואת המחשבות שלו. כל אדם יש לו אוויר מסביב. כאן זה, כאן יכול להיות, אבל מה שמתארים זה כאילו האוויר מסביבו, שאיתו הוא הולך. ושם נקלטים כל המעשים וכל המחשבות של האדם. ואז בן אדם מסתובב עם הגן עדן גיהנום כל הזמן יחד איתו. כאילו, כל הטוב נקלט אצלו וגם כל הרע נקלט אצלו. הוא הולך עם זה, מסתובב עם זה. עכשיו, ככה תיארו את זה כדי שאנשים ייבעלו. זה מוסר כזה. זה מוסר טוב. מה אתה חושב? שאתה הולך לאיזשהו מקום ששם... יום אחד, אתה תסבול מזה? עכשיו אתה סובל מזה. אתה מסתובב עם זה. כן? ככה מבחינים את הבן אדם, זו שיטה טובה. הרבה זמן אני יודע, אחרי 120, אני אהיה, אני לא אהיה. אכפת לי, לא אכפת לי, לא יודע. אבל אם אתה בא ואומר לי, שעכשיו זה איתי, אז אני עכשיו סובל מזה. לכן אנשים רצים, ועושים תשובה, וכו' וכו', כי אוי, אני צריך להוריד מעצמי את המשקל הזה שאני סוחב איתי. אז יש על זה, אז האדמו"ר הזקן לא אהב את זה, זה בדיוק מה שהוא אומר כאן. הוא לא אהב את התמונה הזאת. למה? כי זה, עוד פעם, זה התמונה הקלאסית של רשע וצדיק.
שהוא מנסה בפרק הראשון להוציא אותנו ממנה. הוא רוצה לבוא וגיד, עכשיו צדיק, זה לא מה עשית ולא עשית. הוא רוצה להגיד, כאן זה המחשבות שלך. זה שונה לגמרי, אני קצת אמרתי זה לא נכון. בספרי המוסר היה כתוב שכל מה שאתה עושה נרשם שם. אבל לא המחשבות שלך. וכאן הוא מדגיש שמה שצריך לשנות זה את המחשבה. הרי כל הפרק הזה זה על מחשבות וירורים של רעים. על זה הוא מדבר, הוא לא מדבר על מעשים. מעשה ודאי שצריך, אבל לא תטורו, זה אחרי המחשבה. אחרי לבבכם וחרי עיניכם, זה לא תשובה על מעשה שכבר עשיתי משהו לא בסדר. זה לא תטור על המחשבה. אז יש לו פה חידוש עצום. הוא בא ואומר, מה שסיפרו עד היום שנרשמים כל המעשים שלך, זה סתם להפחיד. אבל אני אומר לך מה באמת נרשם, המחשבות שלך. למה זה יותר גרוע? אז יש הזה, יש מסורת שהוא היה, אני לא זוכר אצל מי זה היה, רבי מקוידנוב, לא זוכר, זה השם, אני לא אומר משהו כזה. יש קוידנוב, יש. כן, יש כזה דבר. זה פולין. כן, ואז הוא אמר שמה שאת הגיהנום צריך לשרוף ולעשות מגן עדן גיהנום. כך הוא אמר. ואז נקשרו לסביב זה כל מיני סיפורים, סיפור הכי מוכר. גן עדן יותר טוב. כן. אז יש סיפור על זה ש... ככה ניסו להסביר את זה, מה הוא אמר שם. אז אמרו שבשמיים בוקר אחד הם קמו וראו שהגיהנום שרף את עצמו. ונגמר. די, נגמר, אז כמה יכול לשרוף? זה שרף, נגמר. כשהייתי ילד חשבתי שעל השמש יש המון המון מנצים. בסוף הם יגמרו, ואז מה יהיה? כך הרבה שנים להבין שזה לא צריך עצים. יש עוד דרכים לעשות אנרגיה בעולם. בכל אופן, אז כאילו נגמר הגיהנום, מה עושים? יש נשמות מתאפקות, רוצות תיקון, הן צריכות גיהנום. איפה נשים אותם? אז הם התלבטו, מה עושים? האם לברוא גיהנום חדש, להביא עצים חדשים ולהדליק אותם, או לקחת את הגן עדן, להצית אותו, ולעשות גן עדן חדש. מה יותר טוב? מה יותר, כן, איזה קבלן ייקח פחות? ואז באו לאדמור הזקן, והוא אמר שכמובן, ככה סיפרו את זה בשביל להסביר מה זה המילים האלה שהוא אמר. אז הוא אמר שעדיף לשרוף להפוך את הגן עדן לגיהנום, תשרפו את הגן עדן, ותבנו גן עדן חדש. מה הוא באמת התכוון? מה שהוא התכוון הוא מאוד פשוט. הוא אמר, מה שפעם היה נחשב לגיהנום, ודברים שבגללם הולכים לגיהנום, היום זה גן עדן. סתם. היום זה נגמר. אין יותר, על זה אף אחד לא ייתן את הדין יותר, אז גמרנו עם זה. מה זאת אומרת? כל המעשים האלה שהיו כל כך נוראים, זה נגמר. מה הבעיה היום? זה מה שאומר בתניה. הבעיה היום זה המחשבות שלך. זה הדברים שעליהם פעם לא היו מענישים בכלל. איזה מחשבות? לא מחשבות רעות, כי זה הכתוב שהכתוב שלו לא מצרף את זה למעשה. אלא המחשבה שאני צדיק. זו הבעיה. כי זה הפתח של גיהנום. סיכמנו שאני קטן. מה? סיכמנו שאני קטן. פעם לחשוב שאני צדיק זה היה גן עדן. אומר, זה צריך לסדר, זה הגיהנום היום. אם אתה תחשוב שאתה צדיק, אתה בצרות צרורות. זה היום הגיהנום. מה הגן עדן? הגן עדן זה שאני ברת הרשעים. אין לי כלום משלי. זה הגן עדן. זה ברור כאן גן עדן חדש. עכשיו, אני לא יכול להדגיש כי יסכלו אותי, מישהו יראה את זה. כמה הדבר הזה מהפכני. הוא לא, אדמור הזקן זה לא אדם שמדבר מליצות כי הם נראות לו. כי זה נחמד, כי זה ימשוך את הלב. זה, הוא לא היה מספר בדיחות. לא יצא לו כזה דבר. הוא אומר ככה, הוא אומר, רבותיי, אם אתם תמשיכו לפרש את התורה כמו שפרשתם אותה עד היום, אתם הולכים לגיהנום. עם כל הטובה הזאת של להיות צדיק, אתם תגיעו לגיהנום. אתם לא מבינים לאיפה אתם הולכים. כי מה לעשות שדור דור ודור שם? אז רגע, כל השיח הזה מחילה. של צדיק? לא של צדיק. של עכשיו. עכשיו נלך על מתיה בן חרש. כן, קודם כל זה.
אם בוא נגיד, קודם כל השאלה, סתם בלי קשר, איך מותר, איך הוא סבר כשהוא עשה את זה. הרי הוא מתאים מום בעצמו. כי בזמנו זה היה נכון. כי בזמנו זה היה הגן עדן. הגן עדן היה להימנע, זאת אומרת להיות צדיק, להימנע מכל הדברים האלה. אפשר להגיד מהבחינה הזאת שאולי, מכיוון שכבר היה מתוקן לחלוטין, והשטן בא להתגרות בו עם דברים שהם מאוד ארציים, הרי התגרר כאישה יפה, כאילו מה, עכשיו ישב אמינו לחשוב שמתי בן חרה שעניין אותו אישה יפה, העניין שזה כל העניין הזה המיותר לגמרי, אז כבר בוא נפטר מכל המערכת הזאת בכלל, כי זה לא רלוונטי. נכון, לא רלוונטי אליו. הוא לא צריך את העולם הזה בכלל. זה סוג של בלבול מוח, תזוז, אני פה בין ממש. בדיוק, נכון. זה דבר אחד. אבל אם אדם נורמלי יעשה את זה, הוא יישאר עם מחשבות שלו בתוך הראש ובלי אין. בדיוק. הוא עדיין לא הולך לגיהנון, זה לא יעזור לו. זה מה שהאדמו"ר הזקן אומר. אז היה בזה איזשהו היגיון. היום אין לזה שום היגיון. לכן, הסר עיניך מראות רע. זה בכלל לא קשור לרע ש... לכן כל ה... עוד פעם, אני, קשה לשפוט מישהו שבא ואומר, אני לא מסוגל להתגבר, וזה, האישה שמתהלכת ככה היא אשמה. אבל זה שטות. זה שטות בסופו של דבר. נכון, זה לא בסדר, היא לא צריכה לך ככה, בסדר. אבל מה, מה, מה הנקודה פה? אתה רוצה לחיות בעולם מתוקן? אז תוציא את העיניים. מה זה יעזור לך? זה לא יעזור לך כלום, כי הבעיה היא בפנים, הבעיה היא לא בחוץ. כל הניסיונות האלה, כאילו לסדר לעצמי איזה מין סביבה מושלמת, וזה, זה, זה לא מועיל. זה בדיוק מה שהוא אומר. גם אם אני אעשה את כל המצוות שבעולם, אני עדיין יכול להיות בדרך לגיהנום. למה? כי אני חושב שאני צדיק. זה הכוונה לבחן ואינכם. כן. שתדע לך שזה קודם כל מגיע מהלב. אם הוא מסיר את הניסיון, אז... אז מה? אז לא יהיה לו ניסיון. אבל באיזשהו שלב, יבוא לו ניסיון מבפנים, מה זה משנה? הוא לא צריך. אני יכול להעיד, מעיד אני עליי שמיים וארץ, שגם אחרי שהסרת את כל הדברים, הכל נמצא בפנים. לא יעזור. אבל בהרבה פחות מאשר... נכון, זה אור החיים של השבוע, של השבוע. לא של השבוע, של פרשת בלק. שם אור החיים מאוד יפה. להזכיר אותו, בגלל שהשבוע זה היורטייט שלו, היה ביום ראשון, שאומר שבאמת צריך בדברים האלה של הריות להיזהר מאוד מאוד, אפילו אם עולה קצת מחשבה ישר לדחות את זה. מיד, כי הוא אומר, אין אפוטרופוס להריות, זה בדיוק הכוונה. התחלת כפחית, גם מילה מה שאתה אומר. כן. לא, זה לא. הוא מתכוון כאן ש... בדברים האלה, כן לנסות לייצר סביבה משהו יותר נקייה. אבל זה לא תלוי בזה. זה נכון שזה רעיון טוב, אבל זה לא יעזור. כי זה נמצא בתוך האדם בפנים. שאלו את הרבי יוסף ולטוך, איך הוא נוסע בארץ עם כל מה שקורה עם פריצות וזה, בארץ שבשבילו קרש ואישה זה היה נוח. כן. הוא יכול להגיע לזה. אבל עוד פעם, הנקודה כאן זה לא כל כך עברה זו או עברה אחרת, כמו שלא לחשוב שאני צדיק. זה מה שאומר שהגן עדן שפעם, הוא הפך להיות הגיהנום עכשיו. זה באמת היה פעם גן עדן. שמישהו ירצה להיות צדיק, זה היה גן עדן. זה באמת היה הדרך לגן עדן. זה לא היה דבר שלילי. עכשיו, מה זה פעם והיום? זה מוכין לקדנות ומוכין לגדלות. זאת אומרת, גם היום יש אנשים, שאם אני אצליח לשכנע אותם, לרצות להיות צדיק, הבאתי אותם לגן עדן. אבל אדם שהוא קצת יותר מפותח מזה, שהוא כבר עבר את השלב של מוכין לקדנות, ויש לו קצת מוכין לגדלות, אז זה כבר, זה גיהנום בשביל הדבר הזה. יש פורט של קוץ, כשאומרים, בגמרא כתוב, איקה דרכי אחרינה, שאדם יכול ללכת במקום שיכול להיות, שאדם יכול ללכת במקום שלא. מה זה דרכי אחרינה? הקוראה אומרת שילך בדרך אחרת. בקוץ, כמו אני אומרים, דרכי אחרינה, זה לא ללכת. אז אחרי ולא אחרי זה ידעו. והשני מדברים חריפים אמרנו להשיב עליו, וזהו שאמר כתוב, כל זה קראנו,
ולא עוד אלא אפילו בדברים המותרים לגמרי, כל מה שאדם זובח ייצור אפילו שעה קלה. ומה שהוא עושה לא תטור הוא, אפילו בדברים מותרים. הוא מתכוון להקפיה לסית רחה שבכלל השמאלי, כעירון שחפץ לאכול, ומאחר סודתו עד לאחר שעה הוא פחות ועוסק בתורה באותה שעה. כן, זה לא שהוא סתם יושב שם ומדפדף. זה צריך שיעשה משהו גם. כדאית בגמרא, שעה רביעית מאכל כל אדם, שעה שישית מאכל תלמידי חכמים. והיו מרעיבים עצמם שתי שעות לכוונה זו, אף שגם אחר הסעודה היו לומדים כל היום. וכן אם בולם פי מלדבר דברים שליבו מתהווה מאוד לדברם, ענייני העולם, וכן בהירורי מחשבתו, כלומר הוא עבר כאן על, על, על מעשה, דיבור ומחשבה. אפילו במעט מזר דתקף יסית רח על התתה, הסתה לכיכר הדקות שבריחו וקדושתו לאלה הרבה, ומקדושה זו נמשכת קדושה עליונה לאדם, למטה לסיור סיוע רע ועצום לעבודתו יתברך. וזה מה שאמרנו, שזה ברגע שאני שפל, ואני מכיר בזה, ולכן אני גם עושה התקפיה, אז זה מוריד את רחמי השם לסייע לי ממש, וזה עד המקום הזה, כמו שראינו בפרק תדוו, של עיבור נשמה של צדיק, או להפוך את אותי עצמי לצדיק. וזהו שאמור הזה על אדם מקדש עצמו מעט מעט למטה, זכה, מעט למטה, מקדשין אותו הרבה מלמעלה. לבד מה שמקיים מצוות עשה של תורה, והתקדישתם. כלומר, זה שני דברים שונים. מה שאדם מקדש עצמו מעט מלמטה, זה הכוונה של ההתקפיה הזאת, הלא תטורו. ואז מקדשין אותו הרבה למעלה, וזה חוץ ממה שכשהוא עושה מצוות עשה שלו, זה משהו אחר, זה והתקדישתם והייתם קדושים. כשמקדש עצמו במותר לו, פירוש והתקדישתם, שתעשו עצמכם קדושים, כלומר, אף שבאמת אינו קדוש ומובדל מסתרחה, כי בתוקפה ובגבורתה כתולדתה בחלל השמאלי, כי ככה הוא נברא, מה אני אעשה? יש לי הצרה, רק שכובש יצרו מקדש עצמו, והייתם קדושים, כלומר, סופו להיות קדוש ומובדל באמת. זה הרעיון שהוא באמת יהיה בסופו של דבר צדיק. מעשית רח, על ידי שמקדשים אותו הרבה מלמעלה, מסיים אותו לגרשה מליבו מעט מעט, אבל שלא כמו אצל הצדיק, זה, וכן אמרתי, זה קשור גם למצב שלנו בארץ ישראל, כי מעט מעט הגרשנו מפניך, זה כנראה שיש תהליכים שקורים במעט מעט, שהם לא יכולים מעט, ללכת מהר, כי בדבר הזה אנחנו בינונים. זאת אומרת, אם היינו צדיקים, אז זה היה יכול להיות בבת אחת. אבל כיוון שאנחנו בינונים, אז צריך להיות מעט מעט, פן תרבה עליך חיית השדה. זאת אומרת שכאילו, אם תרבה עליך חיית השדה, זה כאן, מי זה החיית השדה? זה הנחש. הנחש. שמה? שזה המרצי. כן, חיית השדה זה המרצי. כתוב, העניין הזה. אולי. זה המרצים, ש... טוב, זה שהם התלוננו שאנחנו לא בסדר, שאנחנו מקרשים אותם, עושים את זה לאט לאט. המרצים האלה אתה מתכוון, הגויים. לא. זה הכנענים. לא. אז מה זה מראה פנדיר? זה המרצים, היהודים. אז למה פנדיר בא לך אחרי את זה? למה זה מראה על ארץ ישראל? אנחנו מקרשים את הגויים לאט לאט. כן. ושהמרצים לא ירבו עליכם. אז מה זה? אז... טוב, בסדר, נשאיר את זה, בכל אופן, רוצים לסיים. צריך לדון על זה. צריך לדון בזה, מה מתכוון שם הזו. בכל אופן, ואז זה כן אפשר לגרש את זה, ועוד מעט, זה פרק שמסתיים מאוד מאוד אופטימי. זאת אומרת, לא להתייאש מזה שזה הרבה עבודה, כי בסוף ככה נוכלים גן עדן. זה הגן עדן האמיתי. וזה הכל מתחיל מזה שהוא לא מכיר בעצמו שהוא צדיק. ואז הוא לא יכיר בעצמו שהוא צדיק, אז הוא ילחם במחשבות האלה, בתאוות האלה. הוא יסיר אותה מליבו כל הזמן. וכל פעם שאדם עושה את זה, עד שבסוף הוא נהפך להיות צדיק. וזה, כאן הוא דיבר כאילו על, זה היה נשמע הזה, גם כעס, זה אותו הדבר. כל המידות הרעות, זה השבע המידות הרעות של שבעה ממי קנן. ואז אתה מחליף אותם. הם באמת כובשים את הארץ ככה. טוב, אז כאן נסיים. כן, אני מאוד רוצה, אבל אין לנו עשירים. אני כבר את כל הארץ. פרסמתי שיהיה פה הרבה, שאתה כולם מתבלבלו. אני צריך. אתה לא? כן, אפשר?
אז אני חייב לחוץ.